ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי שינה מעיניי ותנומה מעפעפיי והרסון מלפניך, אדוני, אלוהי ואלוהי אבותי שתרגילני בתורתך ותדביקני במשוותך ואל תביאני לידי חטא ולא לידי עבירה, ולא לידי ניסיון, ולא לידי ויזיון. ותרחיקני מיצר הרע, ותדביקני ביצר הטוב, וחוף את יצרי להשתעבד לך, ותנני היום ובכל יום לחן ולחסד ורחמים.